השבוע אנחנו נקרא בעזרת השם את הפרשה הראשונה בספר במדבר שנקראת בשם חומש הפקודים. כל חומש יש לו שם נוסף. ספר בראשית נקרא ספר הישר, ספר שמות נקרא ספר הגאולה, ספר ויקרא נקרא תורת כהנים, ספר דברים משני תורה, וספר במדבר חומש הפקודים. כי בספר זה כמה פעמים נמנו בני ישראל. אנחנו נלמד היום כאן בשיחה מה המשמעות למנות את בני ישראל, למה מנו אותם, מדוע בחרו תאריך מסוים למנות אותם, מדוע המניין היה על ידי משה ואהרון דווקא. בכלל אנחנו יודעים שהברכה שרויה בדבר שהוא סמוי מיניים, לא מונים אותו. או משום חיבתם. או, אז רש"י אומר משום חיבתן. אנחנו נראה כאן מה המשמעות של חיבה. אתה מחבב מישהו, אתה סופר אותו, אתה מחשיב אותו. ולמה המניין היה בדיוק באותו חודש, חודש אייר, ובשנה השני? בוא נראה בפנים. פרשת במדבר נקראת ברוב השנים בשבת שקודם חג השבועות, זמן מתן תורתנו. וכיוון שכל פרשה יש לה שייכות לזמן המסוים שבו היא נקראת, בפרט שמתן תורה הוא יום חתונתו של הקדוש ברוך הוא, עם כנסת ישראל, ובנשואין נהוג שהחתן עולה לתורה בשבת שקודם החתונה בתור הכנה לחתונה. מובן שציווי הקדוש ברוך הוא על מניין בני ישראל, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, שבו היא התחלת הפרשה, יש לו שייכות והכנה לנשואין דמתן תורה. מכיוון שפרשת במדבר תמיד קוראים אותה לפני חג השבועות, שחג השבועות זה מועד הנשואין בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, והמנהג שהחתן עולה לתורה, בוודאי שבפרשת במדבר ישנם כמה דברים עיקריים שהם מכינים אותנו לקראת חג השבועות. אנחנו צריכים להתבונן מה יש בפרשת במדבר, נושא עיקרי שמכין אותנו לקראת חג השבועות. פרק ב' ויובן בהקדים. רגע, ועכשיו השנה שזה לא יפה. שנה זה נסון, אבל עדיין במדבר זה הכנה. אנחנו במדבר קוראים כבר שבת מברכים. יש לזה משמעות של הכנה. מה, מה? אתה מחלק את זה פה? בבקשה. ויובן בהקדים, הביאור שבדברי רש"י, תחילת הפרשה, מתוך חיבתם לפניו, מונה אותם כל שעה. באחד בניסן הוקם המשכן, באחד באייר מנעם. מנעם. לכאורה, אינו מובן. א', מה שדברים חביבים נמנים על כל שעה, הרי זה שרוצה המונה לדעת את מספרם. כי מצד חביבותם והיוקר שלהם, כל פרט בהם חשוב ונחוץ, ועל כן הוא חפץ כל שעה לדעת את מספרם בדיוק. אבל הקדוש ברוך הוא, הלוא הוא יודע את מספרם של בני ישראל גם ללא המניין. ואם כן, למה ציווה הקדוש ברוך הוא שמשה ואהרון ימנו את ישראל? אדם מונה כי הוא לא יודע את המספר. אז הקדוש ברוך הוא יודע את המספר המדויק, מה יש לו לספור? הוא אומר למשה ואהרון תספרו, כביכול אני לא יודע. בוודאי שהוא יודע את המניין. בוא נראה למה הוא נהנה, יפה. מכיוון שמניין בני ישראל כאן נעשה בהקשר להקמת המשכן, מי שרש"י שבא להשעות שכינתו עליהם, לכאורה היה המניין צריך להתקיים אחד בניסן. ביום שבו הוקם המשכן, או על כל פנים, אם לא הייתה אפשרות לכך, כי ביום גופה, בו ביום גופה, תכף למחרתו. תכף למחרתו. למה נדחה המניין בחודש שלם עד אחד באייר? הקדוש ברוך הוא הקים את המשכן, והקמת המשכן הייתה באלף בניסן. והוא שמח, הקדוש ברוך הוא שמח שהוא משרה את השכינה בעם ישראל. מיד לאחר מכן היה צריך למנות אותם. או בהמשך חודש ניסן. מדוע המניין נדחה עד אחד באייר, חודש שלם. נכון. ג' למה נצטוו בעניין זה? תפקדו אותם. אתה ואהרון. אתה ואהרון, שלא כבשאר המניינים שקדמו לו לא. לא, במניין בני ישראל, שיצאו ממצווה. וכן גם בעוד מניינים שקדמו לו, לא נזכר הכלל בכתוב. מי מנעם? מנעם, במניין שנפלו בעגל, כתיב, הידבר השם אל משה. כי תישא את ראש בני ישראל. היינו. שרק משה רבנו נעם, ואילו כאן, במניין שלאחר הקמת המשכן, הסתברו בפירוש שגם אהרון השתתף ביחד עם משה במניין. ישנם מניינים שבכלל לא מוזכר מי מנה. הקדוש ברוך הוא מצווה למנות.
שיצאו ממצרים, כתוב שהקדוש ברוך הוא מנע אותם, לא כתוב מי מנע אותם. בפרשת כי תישא כתוב שמשה מנע אותם. כאן בפרשתנו יש דיוק מיוחד, תפקדו אותם לצוותם, אתה ואהרון. אם כן, לסיכום, עלינו להבין מדוע המניין של בני ישראל זה הכנה לקראת מתן תורה. דבר שני, מדוע המניין נדחה עד לחודש אייר. ודבר שלישי, מדוע במניין הזה מדגישים שהמניין צריך להיות גם על ידי משה וגם אהרון, ובעיקר הקדוש ברוך הרי יודע את מניין בני ישראל. מדוע זקוק בכלל למנות אותם? הביאור בכל זה בפנימיות העניינים, מתכונות המניין, שבו נמנים הכל כשווים. הגדול שבגדולים, במלא וחשיבות, אינו נחשב במניין יותר מאחד, והפחות שבפחותים אינו נחשב במניין פחות מאחד. מזה מובן שחיבתן, החיבה לעם ישראל שבאה לזה ביטוי על ידי מניין היא, לא מצד מעלותיהם הפרטיות שבהם יש הבדלים בין יהודי אחד לחברו, אלא היא מצד נקודת היהדות שבה משתווים כל ישראל. מה יש לנו במניין? במניין אתה אומר ככה, הגדול שבגדולים והקטן שבקטנים, נמנה אותו אחד. ואת משה רבינו והאדם הפשוט שבעם ישראל נמנים כמציאות אחת. כלומר, אנחנו מדברים כאן על נקודה שמאחדת את כל העם ישראל כדבר אחד. אם היינו מדברים על המעלות שלהם, היית אומר, רגע, אפשר למנות את משה רבינו כאחד האדם? בוודאי, משה רבינו הוא דבר הרבה יותר גבוה. ובאמת משה רבינו יש לו מעלות נפלאות. אבל אנחנו מונים דווקא את כולם כאחד לומר, יש כאן דבר שמחבר את כולם בהשוואה כמציאות אחת. מה הדבר שמחבר את כולנו? הנשמה האלוקית. זה נקרא הנקודה היהודית שיש בכל עם ישראל. נקודת היהדות. ומאחר שנקודת היהדות מצד עצמה היא למעלה מגילוי, ציווה הקדוש ברוך הוא למנות בני ישראל, אף על פי שגם ללא המניין מספרם כלפי שמיה גליה, שכן על ידי המניין נעשה גילוי נקודת היהדות, כמו שבאר רש"י בפרשה קודמת, כאשר פירש בפעם הראשונה שמניין בני ישראל היה מתוך חיבתם, להודיע חיבתם, להשמיע ולגלות מעלתם חיבה. הנקודה היהודית שיש לכל אחד מאיתנו נמצאת עמוק בלב. כדי לגלות את זה ביום יום, הרי אדם נראה כאדם רגיל. וכשמסתכלים על יהודי במבט שטחי, רמח איברים שעשה גידים, גם הגוי גם נראה ככה. אבל יש לו נשמה אלוקית, נקודת היהדות, שנמצאת בתוכו פנימה. ברגע שהנשמה הזאת מתעוררת ומתגלית אצל האדם, כל המעשים שלו ביום יום משתנים. האכילה שלו שונה, הביזנס אצלו שונה, הכל שונה. כי הנקודה היהודית שמתגלית כלפי חוץ היא מאירה את האדם בכל הכוחות. שמונים את היהודי, אני מחפש לגלות אצלו את הנקודה היהודית. זה שהקדוש ברוך הוא ציווה למנות את בני ישראל, את המספר שלהם הוא ידע. אבל כשאתה מונה את בני ישראל, אתה מחפש להוציא את הנקודה המאחדת, את כל עם ישראל בשווה, שזו נקודת היהדות, ולגלות את זה. בעצם, אם האדם מרגיש שהוא יהודי ביום יום, אז כל ההנהגה שלו שונה. כל הבעיה שלפעמים נדמה לך שאתה כאדם רגיל. אז הוא מתנהג ככה, גם לי מותר להתנהג ככה. הוא אוכל ככה, גם לי מותר לאכול ככה. הוא מתנהל ככה בעסקים, גם לי מותר להתנהל ככה. כי אתה עדיין לא מצאת את נקודת היהדות שבך. ברגע שנקודת היהדות מאירה אצל האדם, אז שהיהלום הנשמתי מאיר אצל האדם, כל המעשים שלו משתנים. והמטרה האלוקית במניין בני ישראל, להוציא את אותו נקודת יהדות. זה כוח רוחני שהקדוש ברוך אמר, אני אמנה אותם בזמנים מסוימים, ואני אגלה את החיבה שבהם, ואני אעורר בהם את נקודת היהדות, ואני אגלה את זה כדי שהם יוכלו לגלות את זה. מתי זה קורה לכל אחד מאיתנו שנקודת היהדות מתגלית? ברגע שקורה איזה עניין ציבורי לכלל ישראל, או חס ושלום איזה עת צרה, לא עלינו לאלף יהודי. באותו רגע פתאום יש הזדהות פנימית. מה זה יהודי? יש נמצא בצרה. או שקורה בצד הטוב והחיובי, שמחה. איזה נס ושמחה לעם ישראל, פתאום אתה רואה שכולם מגלים, אבל זה קרה ליהודי באוסטרליה. מה זה אוסטרליה? זה משהו שקרה לעם ישראל. כולם מרגישים פה את הנקודה. אז יש רגעים שאנחנו פתאום מרגישים את נקודת היהדות מלמעלה. אבל העבודה של האדם לגלות את נקודת היהדות גם ביום יום. ביום רגיל, הוא יושב בבית עם המשפחה ומתגלה אצלו הנקודה היהודית. איך? הוא אומר ברכה, מזכיר שם שמיים,
מדבר בעדינות, אוכל בעדינות, רואים אצלו את נקודת היהדות. כלומר, אם רואים אותנו ביום יום ולא ניכר שיש הבדל ביני לבין אדם אחר, אז משהו חסר פה. איך זה יכול להיות? הרי אתה יהודי. איי, מה, אני אוכל עכשיו? הנקודה היהודית צריכה להתגלות בכל עת ובכל רגע. ולכן ההלכה היהודית מתייחסת לדברים קטנטנים, פעוטים, שנראים בהשקפה הראשונה כחסרי משמעות, וההלכה אומרת, גם כאן יש איזו צורת התנהלות, איך יהודי מנהל את הדברים הללו. אבל מה אתה נכנס לכאילו דברים קטנים? לא, אבל בזה אתה תראה את נקודת היהדות שבך, שאתה מאמין בהשם ואתה חי עם השם, וכל מעשה ודיבור ומחשבה שלך קשור עם השליחות הנשמתית שלך. זה הכוונה לגלות את נקודת היהדות. אדמור הזקן בספר התניא כותב שברגעים של מסירות נפש, שגוי אומר ליהודי תשתחווה לפסל וכדומה, באותם רגעים יתגלה היהודי, הוא אומר אני יהודי ואני לא אעשה את זה. אז הוא מתגלה באותו רגע. ספר התניא הוא כלים איך לגלות את הנקודת היהדות, לא רק ברגע שהגוי עומד ואומר לך, עכשיו תשתחווה לפסל, אם לא אני. אלא איך לגלות את נקודת היהדות ביום יום, שזה באמת עיקר העבודה. ופה יש עבודה מאוד פנימית עם חשיבה והתבוננות ותרגול ואימון, האם רואים עליי את נקודת היהדות. וכל אחד מאיתנו צריך לשאול את השאלה הזאת את עצמו כל יום כמה פעמים. האם בסופר ראו עליי שאני עכשיו יהודי? איך? שהתנהגתי בדרך ארץ, ראו שיש לי כיפה על הראש, ראו שיש לי ציצית, וראו שהציצית והכיפה והאישיות שלי מתאימים. זאת אומרת, יש אדם ששם ציצית, אבל ההתנהגות שלו לא מתאימה לציצית. זאת אומרת, רואים שיש פה הזדהות שלמה. הכיפה והציצית וההליכות והדיבור, אומרים, תשמע, רואים שהוא יהודי, רואים שהוא יהודי. לא רק רואים שהוא בן אדם. יש אדם שרואים שהוא בן אדם, זה דבר אחד. אם אתה פוגש בן אדם ולא רואה בן אדם, רואה בעל חי, רואה בהימה. אתה בכלל לא בכיוון. זה גם אל גוי צריכים לראות. גם אצל גוי שפוגשים צריך לראות שזה אדם. בצלם אלוקים ברא את האדם. אבל אצל יהודי זה לא מספיק שרואים שהוא בן אדם, שהוא אנושי ונימוסי, זה שלב א'. אבל הנקודה העיקרית של היהודי, לראות אצלו את נקודת היהדות. וזה כל אחד יכול לעשות לעצמו מבחן, האם רואים עליי את נקודת היהדות, האם זה ניכר אצלי, באופן כזה שמי שרואה את זה אומר, אני גם רוצה להיות בכיוון הזה. אני גם, כזה דבר זה מדבר עליי, הייתי רוצה להיות גם, אני רואה פה טוב טעם, אני רואה פה יוקר, אני רואה פה נעימות, זה מדבר עליי. הרמב״ם כותב שמה זה קידוש השם? שמי שרואה אותך אומר, אני רוצה להיות כמוך, זה נקרא קידוש השם. ויאמר עבדי אתה, ישראל אשר בך אתפאר. הוא ראה אותו באיזו הזדמנות כמה דקות. הוא אומר, תשמע, מה שראיתי, מה שחוויתי, התחברתי והייתי רוצה לחכות את זה. זה נעניין של קידוש השם. וזו נקודה שצריך כל הזמן להזכיר. אתה הולך ברחוב, אתה לא יודע מי מסתכל או מי לא מסתכל, אבל לקדש את שם השם ולגלות את נקודת היהדות שבתוכך. זה לא ביום כיפור בלבד, ולא בשבת שפותחים את ההיכל בלבד, ושולחים ברחוב גם. זה עבודה. וכך אנחנו נראה מה זה העניין של המניין על ידי משה ואהרון, איך משה מגלה את נקודת היהדות, איך אהרון מגלה את נקודת היהדות, איך הם משלבים שניהם ביחד, ומדוע זה קשור דווקא לחודש אייר. זה דרכי פעולה איך מגלים את נקודת היהדות. זה נראה עכשיו בסעיף ד'. הערב רב שנכנס לתוך עם ישראל ומשה רבינו קיבל אותם, הם היו חלק מעם ישראל. כל זמן שהם נכנסו לעם ישראל, הם נכנסו, משה רבינו קיבל אותם, אז הם נכנסו לעם ישראל. אם בני אדם מונים, זה יכול להיות מגיפה. אבל אם המניין הוא על פי ציווי, זה עניין חיובי. המניין, אם אתה מונה מישהו, אז אם אתה רוצה למנות בני אדם, זה חייב להיות ויפקדם בתלעים. מישהו נותן מחצית השקל, מונים לפי חפצים. אבל פה זה מניין אלוקי שנעשה על ידי משה ואהרון, זה משהו אחר, וגם המניין הזה היה מניין באופן של רוח הקודש יותר, דרך משפחות, אבל אם מניין נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא, אז לא שולט בזה עין הרע. כל העניין שמניין שולט את העין הרע, אם זה בני אדם מונים. דבריך מחזקים את הנאמר כאן. נקודת היהדות, מה שהיא שווה בכולנו, דבר ראשון, זה העניין של מצוות מעשיות. כלומר, משה רבינו מניח תפילין, ואדם פשוט מניח תפילין. משה רבינו לא יכול בתפילין שלו לכתוב עוד פסוק נוסף מאוד מיוחד. למרות שיש לו בפסוק הזה המון כוונות והמון סודות, כדי שהתפילין של משה רבינו יהיו כשרות, זה אך ורק מתי שבתפילין שלו כתוב בדיוק מה שכתוב בתפילין של הפשוט שבפשוטים.
כלומר, קיום המצוות המעשיות, אדם יחליט לשמור שבת ביום שלישי. יש את השמירת שבת ביום השבת, איך לשמור את השבת, זה הנקודה היהודית הראשונה. לאחר מכן מגיע התוספת, מה שאמרתם עכשיו והסברתם זה מאוד יפה, שכל אחד במצוות שהוא מקיים, איך הוא מקיים את המצוות? לפי האופי והכישרון שלו ולפי הגילוי של הנשמה שלו. אחד מהדר בהכנסת אורחים, אחד מהדר בתפילין, בכוונת התפילין, אחד מהדר במצווה הזו שציצית, כמו שהגמרא אומרת, אבוך במאי אבי זעיר תפי. כאן המשל שאמרתם מהתזמורת, שכל כלי שמזמר עם האופייניות של המצווה שלו, לפי שורש נשמתו בעולם העליון, עושה את כל המצוות שיהיו מוארים ומזוכחים, כי כל אחד נותן את המקסימום של הכוונה, של היכולת הפנימית שלו להתחבר מבחינה נפשית לאותו מצווה. אבל נקודת היהדות, הכוונה לומר, יש משהו שמאחד את כולנו. התרי"ג מצוות הכלליות, שזה של כל עם ישראל כל השנה כולה, ואותם מספר מצוות שקשורים עם כל אחד מישראל באשר הוא, זה מצוות שנותנים ליהודי לגלות את היהדות שלו. עכשיו כמובן חייב להיות עבודה פנימית, כדי שאותו מצווה באמת תאיר, שלא רק יהיה עצם קיום המצווה, אבל יאיר. אבל דבר ראשון, יש את עצם קיום המצווה. לא המדרש עיקר אלא מעשה. זה מתחיל מהמעשה, כי דברי המשנה, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו. ומה עם החוכמה? קודם תעשה את המעשה, מה שצריך לעשות, שבזה מתאחדים כל עם ישראל. הנחת התפילין, כשרות, ציצית, שבת וכו'. לאחר מכן, יש לך שכל, מידות. תתבונן איזה מצווה יותר קשורה עם נשמתך, תאיר אותה, תחיה אותה, תאדר בה, וזה יהיה הכלי שלך שאתה תזמר להשם, הזהיר תפי. בלשון שבעל התניה, שיש שער שהנשמה מזירה על ידי זה. שזה לכל אחד יש מצווה מסוימת, בתוך המכלול שהוא מקיים, מצווה שהוא משקיע בה כוחות נפשיים פנימיים, כי זה שורש נשמתו שם. כן, האות הפרטית שלו בתורה. אבל, כבוד הרב. אתה מצייר פה תיאור כאילו יש גן עדן שכולם מכוונים לאותו דבר וחיים אותו דבר, והמציאות היא שונה לגמרי. החסידי גור מסכימים עם חב"ד. על הנחת התפילין? באופן כללי, על הנחת ודאי. יש הרבה דברים שלא מסכימים. על התרי"ג מצוות. על כל השינויים זה הכל במנהגים, כמו שאמר ידידנו. כל השינויים זה על מה לשים את הדגש בחלק הפנימי. אבל בעניין של המצוות המעשיות, בזה כל עם ישראל שווה, ספרדים, אשכנזים, תימנים, התפילין, השבת, הכשרות, הפסח, כל המצוות המעשיות שהם מגנים את נקודת היהדות, בזה זה אחדות עם ישראל שווה כולם. אף אחד לא מניח תפילין אחרות עם פסוקים אחרים, את אותם תפילין ואותם אותיות ממש. אתה אבל בזה תוחם את היהודים לאלה שמניחים תפילין. יש כאלה שלא מניחים תפילין. איך מקבלים אותם? יש להם חלק אלוקם ממעל ממש בדיוק כמו של יהודי שמניח תפילין. אומר, אז לכן... אבל גילוי, גילוי נקודת היהדות. כן. גילוי נקודת היהדות ביום יום. יש גילוי נקודת היהדות ברגע שיש לעם ישראל צרה או שמחה, שאז פתאום כולם מכל הגוונים מרגישים שותפים. גילוי נקודת היהדות ביום יום, במה אנחנו רואים את הנקודה מתחברת בגלוי, ברגע שאתה רואה שיהודי מקיים מצווה, אתה אומר, או, הוא מקיים פה מה שקיימנו מאז מתן תורה, את אותו שרשרת יהודית שמשה רבינו קיים, ואחר כך התנאים והמוראים וכולי וכולי, ממשיכים את אותו שרשרת, זה גילוי נקודת היהדות, באופן הפשטני של הדברים. אבל אמרנו שצריך לגלות נקודת היהדות כל ה-24 שעות. אז אחד מחליט להשקיע בביטחון, אחד מחליט להשקיע בחקלאות לעזור ליהודי שני. כל אחד מגלה את זה בעוד פנים שונים, אבל זה כבר הסתעפויות של הדברים. המחנה המשותף הראשוני, המעגל הראשון שבורא העולם נתן לנו, איך אנחנו מגלים את נקודת היהדות? הרי הוא נתן את הנקודה, והוא אמר גם איך לגלות אותה. אנחנו לא יוצרים יצירה חדשה. הוא אמר לנו מהי הנקודה, הוא אמר איך לגלות. מה הוא נתן? את המצוות, המצוות המעשיות. ההידור, הכיוון, השמחה, הדגש על זה או על זה, זה כבר י"ב שבטים בעם ישראל. מאז ומקדם היו י"ב שבטים, שבט זבולון התעסק במסחר. והוא היה שבט זבולון שנמצא על אבני החושן. תפילין הוא הניח,
ושבת הוא שמר, אבל רוב זמנו היה בפרקמטיה. ושבט דן היה לוחמים שישבו על הגבולות ועמדו על הספר. תפילין הם הניחו, שבת הם שמרו, כשרות הם עשו, תרת המשפחה הם עשו, אבל עיקר הסכם היה לשמור על הגבולות. וככה כל שבט בעם ישראל היה לו את העבודה הפרטית שהוא עשה. לכן הצבעים בחושן היו שונים והדגלים היו שונים, אבל היה נקודה שמאחדת את כולם מה המטרה של כולם. סעיף ד' יותם, על פי זה. לפי זה, יש לבאר גם לשון רש"י, מונה אותם כל שעה, ולכאורה הדבר אינו מובן כלל. באמת שמיציאת מצרים עד אותה שעה, באחד לחודש השני, בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים, שנה ומקצת, נמנו בני ישראל שלוש פעמים. אבל מאז חלף זמן רב ביותר, למתחת שנים, עד למניינם פעם נוספת, בשנת ה-40. ובשנים הרבות שלאחר מכן, עד ימינו אלה, שבהן נמנו בני ישראל פעמים אחדות בלבד, כדידי במדרש, שבמשך כל הזמנים עד עתה נמנו בני ישראל רק 9 פעמים, והמניין העשירי יהיה בביאת המשיח. היה הדבר בלתי שכיח ביותר, ואם כן, מה פשר הלשון מונה אותם כל שעה? הרש"י אומר שהשם מונה את עם ישראל כל שעה. בכל ההיסטוריה הוא מנה אותם בסך הכל 9 פעמים. ופעם אחרונה יהיה מניין בביאת המשיח. הוא כל כך מחבב אותנו, היה צריך למנות פעם בשנה, פעם בכמה שנים. סך הכל כל המניינים היו 9 פעמים. אז מה הכוונה מונה אותם כל שעה בפשטות? בפשטות אפשר לומר שכוונת רש"י בלשון כל שעה היא לא בכל עת תדיר, אלא בכל שעה יוצאת מן הכלל. כאשר הראה בקרב בני ישראל שינוי מסוים למעליותה, מביא לידי שינוי למעליותה בחיבתן. אבל מכל מקום, אין פירוש זה מתיישב כל כך בלשון כל שעה. היה אפשר לומר שכל שעה, כוונה לומר, כל פעם שהיה איזה מאורע היסטורי, אז הקדוש ברוך הוא הזמנה אותם. אפשר ככה לבאר, אבל עדיין הלשון כל שעה נראה שזה כל הזמן הוא מונה אותם. אך? אך על פי הנעל שהמניין כדי לגלות את נקודת היהדות, יש לומר שכוונת רש"י בלשון כל שעה, היא לרמז שגילוי נקודת היהדות הנפעל על ידי המניין ועל כן מרומז בו נעשה באופן שהוא מורגש, פועל ומשפיע כל שעה. המניין עצמו נעשה בזמנים מסוימים, אבל זה פועל על האדם שבכל שעה. זה שהשם מנה את בני ישראל בזמנים מסוימים, התפקיד של זה שבכל שעה הם ירגישו מה הפעולה שנפעלת על ידי אותו מניין. אבל המניין באמת היו רק בזמנים מסוימים. כאשר מוכרח, אשר מוכרח יהודי לעבוד עבודה זרה בכפייה רחמנה לצלן, והדרך זה בנוגע לכל עבירה שהיצר הרע כופה אותו לעבור עליה, לכאורה היה מקום שאומר בליבו, כיוון שאין לך דבר עומד בפני התשובה, והרי על ידי תשובה מהאהבה נעקר עוונו מתחילתו. אם כן, האומנם לא רע הדבר כל כך אם יפריד עצמו חס שלום לרגע אחד מהקדוש ברוך הוא, הלא בכל עת תהיה בידו האפשרות לעשות תשובה ולתקן על ידי זה את מעשהו, ויתרה מזו לעקור לגמרי את האהבה. כאן שאלה מאוד יפה. הקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד, אני תמיד פותח לך את השערים. אתה בן שלי, אני לא עוזב אותך אף פעם. ותמיד אפשר לחזור בתשובה. ושיהודי עושה תשובה מהאהבה, אז דונות נעשים כזכויות. אז יכול היצר הרע לבוא לאדם ואומר, תשמע, מה יקרה אם תעשה פעם איזה עבירה? כן, הרי אתה יכול תמיד לחזור בתשובה, לאו דווקא ביום כיפור. אחרי שתעשה את העבירה, והקדוש ברוך הרי יקבל אותך, ויכול להיות שגם תחזור בתשובה שלמה מאהבה, ואז אתה תעקור את מה שעשית, כי בתשובה מאהבה ירבה לך את הזכויות. בכל זאת אנחנו רואים שאין יהודי שיעשה את החשבון הזה לכתחילה. זה יכול לקרות בדיעבד, אבל עד אף אדם לא אומר אני אלך לעשות משהו נגד רצון השם, או שהוא עושה נגד כי הוא שוכח, או שהוא עושה נגד כי הוא לא מודע. אבל לעשות נגד עם החשבון הזה, אני עושה נגד ואחר כך הוא יקבל אותי בחזרה, זה אף אחד לא עושה. בכל זאת רואים אנו. אין מספקין? ובכל זאת רואים. ובכל זאת רואים אנו שאין הדבר כן. יהודי בטבעו מוכן לבוא לידי מסירת נפש ובלבד שלא ייפרד מהקדוש ברוך הוא אפילו לרגע אחד, מבלי להתייחס לחשבון שאחר כך יוכל לתקן זאת. וטעם הדבר הוא לפי שאור השם המלובש בנפשו של יהודי הוא למעלה מהזמן ושליט ומושל עליו. ומילא לגביו אין כל חילוק בין רגע קצר למשך זמן ארוך. להיות נפרד חס שלום מהקדוש ברוך הוא לרגע אחד הדבר מופרך בעיניו כמו לזמן רב ממש. צריך להתבונן מה שכתוב פה. אם יש לך חבר טוב, חבר טוב ידיד, או שמדובר בין חתן וכלה, בעל ואישה, יעלה על הדעת שאדם אומר ככה, תשמע, אני אסתכסך, אני אריב, אני אגרום עוגמת נפש,
אני יודע שסוף כל סוף נוכל איכשהו אחר כך להשלים, ואפילו אנחנו נשלים יותר טוב. אם האדם מסוגל לומר דבר כזה, סימן שאין קשר אמיתי של אהבה ביניהם. כי בקשר של אהבה לא יעלה לרגע אחד שאדם במזיד יעשה חשבון, אני אפרד, ואחר כך אני אחזור בעזרת השם אפילו יותר טוב. כי אתה לא מוכן להיכנס לשום חשבון. זה אפילו בן אדם לחברו. כל שכן מדובר על הקדוש ברוך הוא, שזה משהו קשר עצמי. אור השם מאיר בנשמה כל רגע ורגע. מה, יש הבדל אם נפרדים מהקדוש ברוך הוא לרגע או לרבע שעה? זה כמו שאדם... אה? בלי חשבון שרצו להיפרד. לא. לא, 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 לא על זה מדובר פה. פה מדובר האם יהודי עושה חשבון להיפרד מהשם בשביל עניין של עלייה. זה לא, אין דבר כזה. למה? כי אתה לא רוצה להיפרד מהחיים לשנייה. אדם לא אומר אני אפרד מהחיים ואחר כך אני אחזיר את החיים. אין דבר כזה. זה לא היה ברצון, זה לא היה במזיד. זה לא שאדם במזיד תכנן שהוא עושה את הדברים. אין דבר כזה שאדם מתכנן. אדם הראשון לא תכנן לעשות את זה. הוא לא תכנן לעשות את זה. לא מדברים, אבל לא מדברים פה על הקדוש ברוך הוא. מדברים על היהודי. האם היהודי מיוזמתו יסכים להיפרד מהשם? אם הקדוש ברוך הוא יש לו כל מיני תוכניות, זה עניין שלו. לא על זה מדובר פה. פה מדובר האם היהודי מצידו יכול לעשות דבר כזה להיפרד מהשם לרגע. מה פתאום? בוא נחזור אחר כך ביתר סדר. לא, אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין לו רשות לעשות את זה. אין לו רשות, ודאי. דבר ראשון, אין לו רשות. וגם הוא לא ירצה, כי אם יש קשר אמיתי, פנימי ועצמי, אתה לא מוכן להיפרד אפילו לרגע. יהודי לא יכול להמיר את הדת בכלל. כן? כן? ישראל אפילו חטא ישראל. כן. לא נראה לתוך עלייה. זה בדיעבד, אם זה קרה. אם זה קרה. כל מה שהוא אמר קודם זה אם זה קרה. ברגע שזה קורה, אתה אומר, זה קרה, זה בשביל שתעלה. אבל ליזום דבר כזה? גם אם אתה יודע שתתרומם, וגם אם בטוח שתתרומם לעלייה הכי גבוהה, לעולם אתה לא תיזום עניין של ירידה. מי שמוכן ליזום ירידה, משהו אצלו בעייתי בעצם הקשר. הוא לא מבין על איזה קשר מדובר. זאת אומרת שאדם יגיד, אני מוכן להיפרד מן העולם, אני מקווה שמישהו יחזיר אותי אחרי המוות. אולי מוכן? כן, לא יעלה לדעת. אפילו אם יגידו, מהחיים, מוכן, תיקח לי איזה בגד לרגע, בסדר. כי הבגד זה לא אני בעצמי. אבל מה שאני בעצמי, אני לא מוכן שתיקח את זה. אתה יכול לקחת חלקים שנלווים עליי, אבל לא מה שאני בעצמי. במודע להתנתק מהקדוש ברוך הוא, זה לקחת את העצם החיים שלי. זה אני לא יכול לעשות אף פעם במודע. יהודי לא יכול. לכן הפעולה של נקודת היהדות פועלת כל שעה. כי ברגע שאתה מודע שאתה נפרד, מתי אנחנו נפרדים? ברגע שאנחנו שיכורים. ברגע שאנחנו מאבדים את הדעת, אין אדם עובר עבירה, כן נכנס בו רוח שטות. הרוח שטות מבלבלת אותו, אומרת לו, לא, אתה לא נפרד, זה בסדר, אתה הכל בסדר, הוא משכנעת אותו בשכנועים. אבל במזיד, שהוא ידע שהוא נפרד והוא יעשה מעשה כזה, זה לא, לא, אין דבר כזה. וזה מה שנתכוון, כן? אז איך אנשים עושים חטאים כאילו, והם מודעים לחטאים? מה פה שמודעים? ילד קטן שמרביץ לחבר שלו, הוא מודע שהוא מרביץ לו. אבל הוא מודע שהוא... הוא לא מודע לחומרה שלו. כן, שלה. כן. מודע פירוש להבין מה עשית פה, מה קרה פה. שילד עושה משהו אסור לעשות, הוא חוזר. אתה אומר לו, תיזהר, זה לא יפה, וכו' וכו'. והוא עושה פעם שלייה ושלישית. זה שהוא עושה, כי הוא לא מודע מה המשמעות של הדברים. זה מחוסר ידיעה. ודאי, ודאי. ולכן צריכים לדעת. זה לא כף זכות, זה המציאות. זה המציאות. אבל אתם יודעים, קשה לשלוט על העצה, ויודעים שזה חי. אם אתה יודע ברור, שאתה עומד מול השמש, והדברים ברורים ובהירים אצלך, אתה לא עושה משהו נגד. זה שאתה יכול לעשות משהו, כי אתה לא עומד מול השמש כרגע. כי אתה לא, זה לא מואר אצלך כמו שצריך. זה לא חמור, זאת אומרת, זה לא מואר אצלך במוח. ברגע שהדברים מוארים אצלך במוח, הרי למה לא אדם לא יאכל חזיר? אבל יאכל חזיר, למה הוא לא יאכל ביום הכיפורים? כי זה השמש מאירה אצלו בכל העוצמה, ברגעים האלו. בדברים אחרים, השמש לא מאירה אצלו. אבל זה שטות. כי בעצם כל מצווה זה סניף של הקדוש ברוך הוא אותו דבר. רק משום מה, יום כיפור, מכיוון שכל עם ישראל נמצא וכתוב, אז כולם מרגישים את זה יותר. עבודה זרה, כולם מרגישים את זה יותר. אבל בעצם אתה, אדם לוקח סיגריה, ועוד פעם סיגריה, ועוד דברים, ואוכל, כי הוא לא מודע שהוא כרגע אוכל חרבות.
חרב לגוף. אבל אדם לא ייקח משהו לסתום את האף. למה הוא לוקח דברים שבפועל הרופא אמר לו שזה סותם את האף? כי הוא לא מודע שזה סותם את האף כרגע. אבל אם הוא היה מרגיש שהוא סותם את האף בדיוק כמו שהוא סותם את האף עד הסוף, הוא לא היה מכניס זה לפה. אבל בעצם זה אותו דבר. אבל אין לו מודעות כרגע שזה אותו דבר. הוא אומר לו, זה לא יכול להיות שזה אותו דבר. זה לא יכול להיות שזה, אני לא מרגיש שזה מיד. הוא לא מרגיש מיד את העניין. כיוון שאדם הוא מאוד מוחשי. מה שהוא מרגיש כרגע מוחשי, אז הוא נרתע. וזה שטות הרי. מה שמוחשי אצל האדם, היום כל העולם עובד על דברים שהם לא מוחשיים. כל החשמל, כל האלקטרוניקה, הכל זה דברים שהם לא מוחשיים. אתה לא יכול להחזיק אותם ביד, אתה יכול להחזיק ביד את החשמל. אתה לא יכול להחזיק, אבל יש לך את התוצאות של זה. ברגע שאדם יותר מתבגר, אז הדברים הפחות מוחשיים נעשים אצלו יותר מהותיים. אז הוא חי איתם יותר. אבל העולם הזה מספר סיפור אחר. העולם הזה מספר, זה מוחשי וזה מה שאתה מרגיש כרגע בפה. אז תעשה את זה כרגע. טוב, אז זה המלחמה. זה הבחירה והמלחמה כל הזמן. אבל ברגע שאדם מודע לדבר בדעת, בהבנה והשגה, בחסידות כתוב, באימה לא נכנסת לאש. אם היא נכנסת, בהימה לא נכנסת לאש. אם היא נכנסת לאש, זה בהימה משוגעת. אז אם האדם עושה טעות, או שהוא לא יודע שזה אש, או שהוא בהימה. אחד מהשתיים. אבל אדם לא מכניס את היד לאש. זאת אומרת, זה לא אש. זה לא אש. זה לא אש. הוא לא מרגיש שזה אש. או שכרגע הוא לא בן אדם, הוא בהימה משוגעת. אז בהימה משוגעת, מכניסה כן יד לאש. אז הדברים שלא צריכים לעשות אותם זה אש, מבחינת הנשמה. אבל אדם לא מודע, אז הוא עושה את זה. פה מדובר על מודעות. ברגע של מודעות, אדם לא מוכן להיפרד אפילו לרגע אחד. ברגע שהוא מודע, אתה מודע, אתה יודע, זה כרגע, אתה מודע, אתה לא תעשה את זה. זה הפירוש שנקודת היהדות מאירה אצלו כל שעה. כמה שזה מאיר כל שעה, הוא יתנהג יותר נכון. זה מה שנתכוון רש"י. הרב, אז מי זה אפיקורסים שחזר מתארים? אפיקור זה מישהו מזיד עשה. איך יכול לעשות במזיד? הרי אם הוא מזיד, משמע הוא יודע את קונו. הוא יודע את קונו, איך יכול לעשות במזיד? אפיקורס זה לא אחד שיודע. אפיקורס זה אחד שלמד באופן מסוים, והבין את הדברים באופן מסוים, וכתוצאה מלימוד והבנת הדברים באופן מסוים, הוא החליט לשנות. זאת לא היה לו את המורה הנכון שלמד אותו באמת את הדברים נכון בצורה נכונה. הוא למד את זה, הוא קרא את הדברים, או מעצמו, או מאחרים, מורים שלו הסבירו לו כל צורכם, הוא הגיע לידי הסקת מסקנות. לא יכול להיות שמישהו יתנגד לעוגת דבש עם קרם וקצפת. נכון? אין דבר. יש אדם, יש אדם שכן, הוא אומר, זה מאוד טעים, רק אני סוכר. הוא לא יגיד שזה מר. הוא יגיד, זה סוכר, זה מתוק, זה דבש. רק אני במצב שלי, אני לא יכול לגוע בזה כרגע. הוא לא יזרוק את העוגה לפה. הוא יגיד, קח מישהו אחר שיהנה את זה. התורה זה דבש. הקדוש ברוך הוא זה לא דבש, זה הדבש זה משל, משל אחד חלקי מיליוני, מה שהשם נותן לנו. אז אם האדם בכל אופן לומד תורה ומקיים את, ושומר את הדברים, ומתנגד אליהם, ונלחם איתם, כי לא קיבל את זה באופן הנכון. אז לכן הוא מנגד לדברים. אבל אדם שמרגיש את הדרכיה, דרכי נועם, וכל נתיבותי השלום, אז הוא לא יזוז מהתורה כי אם לא נימה. הוא יגיד, מה, אני יזוז מדבש? אני יזוז מהדבר שהוא מקור החיים. אז לכן זה באה חסידות לעולם. מה החסידות באה לעולם? מה זה כל החסידות? מה זה השיחות של הרבי? להמחיש לנו, לתת לנו את ההרגשה ביום יום, שכל התורה ומצוות זה דבש צרוף. זה שמן זית טהור ודבש צרוף. ואם האדם מודע לזה ומרגיש את זה, אז הוא לא יעשה. וגם אם הוא כרגע לא מרגיש, הוא אומר, אבל אני זוכר שהרגשתי את זה, לא רציתי לעשות. עכשיו משהו, אני משהו, החושים שלי קצת, איך אומרים, משהו, החיישנים שלי התבלבלו. אבל מתי שהחושים שלי היו בריאים, הרגשתי שזה דבש. ולא רציתי בשום פנים ואופן לעשות דבר אחר. אבל עכשיו משהו התשתבש אצלי במערכת של הלשון, של הפה, משהו לא בסדר. זה מה שנתכוון רש"י. זה מה שנתכוון רש"י, לרמז בלשונו, מונה אותם כל שעה. המניין ונקודת היהדות משפיע על בני ישראל ושומרם כל שעה, אפילו בנוגע לרגע קטן, ואפילו כאשר ביכולת האדם לתקן אחר כך את העבר, כי מאחר שבזמן מורת זה, עד שיתקן זאת, סוף כל סוף הרי הוא נפרד, חס שלום, דוחהו ומשליך את כל החשבונות ומוסר את נפשו, לפי שנקודת היהדות שולטת, מונה כל שעה. ברגע שהנקודה מונה אצלו כל שעה, ברגע שהוא רק מעורר את אותו נקודת היהדות כל שעה, אז הוא יודע שהוא נפרד מהשם, הוא לא מוכן, הוא דוחה את החשבונות ונשאר עם נקודת היהדות. אריאל פרלמן.
על פי כל הנעל. איך מגיעים למודעות הזאת? עוד רגע, עוד רגע. עכשיו זה המשך השיחה. זה פתרון. כן, כן. כולנו רוצים את הפתרון, לא רק אתה. על פי כל הנעל. סעיף A. על פי כל הנעל מובן גם החילוק בשלושת המניינים. שיבו בפירוש רש"י, שיצאו ממצרים, שנפלו בעגל כול לפני הקמת המשכן, ואחד באייר לאחר הקמת המשכן. אמרנו, מתי היה שלושת המניינים? פעם ראשונה שיצאו ממצרים, השם ענה אותם, פעם שנייה אחרי חטא העגל, ופעם שלישית אחרי הקמת המשכן. אז בוא נבין למה צריכים לגלות את נקודת היהדות בשלושת המצבים הללו. כי שלושת המצבים הללו זה שלושת מצבים כלליים שקורה לכל אחד מאיתנו. ולכן באותם רגעים צריכים לתת פוש מיוחד לגלות את נקודת היהדות. בוא נראה. בגילוי נקודת היהדות. בגילוי נקודת היהדות ובהשפעתה על בני ישראל ישנם בכללות שלושה אופנים. א', גם לאחר שמתגלה נקודת היהדות באדם, עד שהיא מעוררת אותו להיות מוכן למסירת נפש בפועל ממש, עדיין נותרים כוחותיו הפנימיים, שכל וכו', כמו שהיו בתחילה. דרך דוגמה. הדרך דוגמה מובאה בתניא, שגם קל שבקלים מוסר נפשו על קידוש השם. בכל מקום, הרי הוא נקרא קל שבקלים. גם בשעה זו שבה הוא עומד מוכן למסירות נפש ממש, גם אתה יש מקום לכך שיעבור על עבירות אחרות. קל שבקלים שמעמידים אותו בניסיון, אדם שכל ימיו חי את עולם הזה מעל הראש, ברגע האמת אומרים לו אחיו תתנתק מהיהדות שלך, הוא לא מוכן בשום פנים ואופן, והוא מוסר את נפשו. האם נעשה אצלו שינוי פנימי בשכל ברגש, או שזה היה באותו רגע שדחקו אותו לפינה, התעורר אצלו נקודת היהדות והוא בחר בהשם? תשובה ברורה. באותם רגעים שדחקו אותו לפינה, התעורר אצלו נקודת היהדות והוא אמר לא. אבל האם זה עשה אצלו שינוי פנימי בשכל? שינוי פנימי, ברגע שנגמר אותו זמן ועבר קצת זמן, הוא יכול לחזור להיות קל שבקלים כמו לפני זה. הוא לא משתנה. זאת אומרת, פתאום התעורר אצלו איזה משהו פנימי ועצמי מחוץ למהות שלו הגלויה. המהות הגלויה שלו, מה הוא מבין, מה הוא מרגיש, מה הוא עושה, הוא חי בעולם מסוים. דחקת אותו, הוצאת אותו פתאום למקום אחר, כשהוצאת אותו למקום אחר, פתאום הוא מסר את נפשו. זה אופן הראשון. רגע, רגע, עוד רגע, עוד רגע. עוד רגע, אני אתייחס לזה גם. זה עוד רגע, זה שיצאו ממצרים. שיצאו ממצרים, הרי הם היו עדיין שקועים בממצאת שערים. התגלה אצלם נקודת היהדות, אבל עוד לנסה אצלם שינוי פנימי, לא היה להם עדיין כלים. הוא משך אותם. הוא משך אותם, לא היה תורה, עוד לא היה שום דבר, זה היה גילוי נקודת היהדות מלמעלה. אז זה בזוהר כתוב על ממצאת שערי תומה, שעם ישראל היו גלויים. כך צריך להיות מה שאתה אומר, אבל אנחנו רואים שישנם אנשים שחוו ניסים וראו דברים נפלאים. בעבר תקופה, לא מיד, אחרי תקופה הם חזרו להיות, לחיות חיים רגילים סטנדרטיים. למה? כי לא חיברו את זה לכל שעה. כי את אותם רגעים, אם היו לוקחים את אותם רגעים שהם חוו, והיו מתבוננים בזה רגע, מה היה איתי אז? היה מתבונן בזה בכל שעה, שעל אדם קורא איזה כזה דבר, הוא צריך להגיד רגע. מה היה אז באותו נקודה? שהייתי בכזה סיטואציה, פתאום הרגשתי את הנשמה שלי, והרגשתי איך שהשם התגלה אליי. קח את זה ותפורר את זה אחר כך, אז זה עבודה. אדם לא, להמשיך הלאה בחיים ולשכוח דברים. לא יתבר בואי, אם הוא יתחיל עכשיו לחשוב, כל שנייה משנייה, הוא יעשו כאילו. אבל אני לא יודע, במקום להתעסק בחיי היום. אני אומר, זה בסדר, זה התפקיד של חסיד. זה התפקיד של חסיד, שהוא כל כולו, זה כל היום, אני חושב את זה. ואם לא, אז הוא מביא ספרים כדי שעזרו לו לחשוב. כן, כן, אבל אני רוצה לחזק את דבריך. אין הכוונה לומר שכדי לעורר את נקודת היהדות, הכוונה לומר, אני צריך כל הזמן להסתכל בתוך הספרים. הרי אמרנו שנקודה, לא כל היום, הוא צריך להיות חדור בפנים בזה. יש דבר שחדור בפנים. אתה לעולם לא שוכח שאתה נשוי ואתה אבא לילדים. אתה כל הזמן חושב על אשתך ועל הילדים? לא. כשאתה בביזנס, אתה חושב ביזנס, אבל אתה מנהל את הביזנס כאדם שהוא אבא ובעל ואחראי. זה חלק מהמהות שלך. אתה לא שוכח את זה לרגע אחד. זה חלק מהחיים שלך. ולפעמים שאתה נמצא באיזה רגע, אתה אומר, רגע, אני האבא.
מתאים לי בתור אבא ככה להתנהג, מתאים לי בתור בעל ככה להתנהג, באותם רגעים אתה נזכר. אתה באמצע לעשות עם מישהו עסקה ואתה מסתכל על המספרים, אתה חושב כרגע את המספרים. אתה רגע דן בעניין, אתה לא צריך לחשוב על הנקודה. אבל אתה חדור משהו בתוך העניין, חדור בתוך העניין. עושה את זה בשביל לפרנס את המשפחה, בשביל קדושת השם. כן, למרות שאתה כרגע נמצא כרגע בעניין של העסק. אז נקודת היהדות שנמצאת בנשמה, היא לא צריכה, נקודת היהדות. מכיוון שאתה חי עם זה וחדור עם זה בזמנים שאתה מקדיש לזה זמן, אז גם אחר כך ביום יום שאתה נמצא בחיי החולין, זה תחת ההשפעה של אותה נקודה. זה הנקודה הזאת היא מהירה ומשפיעה, כמובן צריך לחבר. יש חוטים, והחוטים מגיעים לכל מיני מחוזות, אבל זה נובע מאותו נקודה. זה נורא, הם לא הולכים לחוטים, היא לא תהיה. היא לא תדלת. אה? הם יש קצר בחוטים. צריך לחבר אותה, מה אנחנו עושים עכשיו, מה זה שיעור חסידות, מה זה התוועדויות, זה לחבר את התק על השקע, לא לתת לה, לא, שלא יהיה קצר, שלא יהיה אבק, שלא לחבר. כן, שיביתי, כן, להיות כל הזמן מחובר, אתה צריך לנסוע עם המכונית לכל מיני מקומות, העיקר שזה יהיה מחובר לשקע, אתה יכול להגיע למרחקים קילומטרים, אבל אתה כל הזמן מחובר לאותו מקום. ברגע שאתה מרגיש שאתה מתנתק, אתה מלא מצברים, ותמלא את המצברים לפני שתרגיש שאתה מתנתק. ב', נקודת היהדות. נקודת היהדות משפיעה גם על כוחותיו הפנימיים של האדם. הנחת שכלו. שכלו וכו', כפי המתאים מצד נקודת היהדות. אבל ביחד עם זה עדיין מורגש כאן שהנחת זו שבמוח וכו', אין מקורה בשכל גופה, אלא היא נובעת מכוח אחר שהשפיע על הבנת שכלו. ג' תגיד רגע. נקודת היהדות חודרת בכל מהותו של האדם, אם נעשה את כל מציאותו. התוצאה ממילא שהשכל מצד עצמו מחייב ומבין בהתאם לנקודת היהדות. רגע, מה ההבדל בין ב' לג'? זה קצת הבדל דק. ב' אומר ככה, יש ליהודי נשמה נקודת היהדות. א' אמרנו, רק הנקודת היהדות מהירה בשכל, הוא חי בעולם אחר. ב' הוא אומר ככה, יש נקודת היהדות, זה משפיע עליי, אבל זה משפיע עליי לא כי אני מבין, כי מישהו משכנע אותי להבין ככה. נכנס איזה בן אדם לחדר, מעולם יותר גבוה רוחני, מואר, והוא מסביר לי דברים. מתי שהוא דיבר, הבנתי את הדברים. אמרתי, כן, אני מבין מה שאתה אומר, אתה צודק. אני אפילו יוצא החוצה, אני חוזר על משפטים מסוימים שהוא אמר. אבל מי ששומע אותי אומר, תשמע, זה לא הלך מחשבה שלך. אתה כרגע חוזר על הלך מחשבה ששמעת מאחרים, אתה מדקלם את זה, אתה קצת מבין את זה, אתה קצת מתחבר לזה, אבל זה עדיין לא חלק ממש עליך. הראשון בכלל לא הכניס לשכל. הראשון חווה את החוויה, זה רומם אותו לפי שעה, עבר זמן חזר לחיים האישיים. השני כבר עשה כן עבודה משהו עם השכל, הוא הקשיב לדברים, אבל הוא לא הקשיב לדברים באופן שהוא יכול לספר אותם מעצמו. הוא יכול יותר לדקלם. המבחן הוא, האם שאתה מבין דבר אתה מדקלם על מה שאמרו לך, או שאתה מבין דבר אתה יכול להסביר את זה בשפה שלך. אם אתה מדקלם על מה שאמרו לך, זאת אומרת, אתה לא מדבר שכל שלך. אתה מדבר שכל של מישהו אחר, ואתה חוזר על זה יפה. אבל אם אתה מבין את הדברים והדברים מתעצמים איתך, יש לך שפה משלך להסביר את אותו משפטים שהוא אמר בשפה שונה לחלוטין, כי אתה מבין את הדברים מצדך. זה כבר הדרגה השלישית. שהדברים חודרים בתוך מציאות האדם, הוא מבין את זה מעצמו. בוא נראה עכשיו איך שלושת המניינים הללו של זמן יציאת מצרים, של אחרי חטא העגל והקמת המשכן, מתחברים לשלושת המצבים שדיברנו עכשיו בגילוי נקודת היהדות. זהו תוכן החילוק. זהו תוכן החילוק בין שלושת המניינים הללו. יציאת מצרים העירה בבני ישראל האמונה הפשוטה, שהדבר עורר בהם את התנועה. לכתך אחריי במדבר. הדבר לא היה קשור לכוחותיהם הפנימיים. הקדוש ברוך הוא הראה להם ניסים, משך אותם, הם הלכו אחריו. העיר להם פתאום שיש נשמה, הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות. זה לא במהם. לא במהם, זה היה שינוי מלמעלה. הם לא רצו בכלל לצאת. הם לא רצו, כי ברח העם. הם לא רצו, צריך להבריח אותם. לא רצו לצאת. בחצי שנה שלא היה עבודה, והם כבר חיו בשקט, הם התחברו למקום. אנשים חיו שם כמה דורות, 210 שנה. לפני השלושה היו את כל האלוהים שעבדו בפרק, לפני כל האלוהים רצו. אחרי. מה, אחרי האלוהים רצו לדורצה? היה הרי חצי שנה שהפסיק כל העבודת פרך. אז באותו חצי שנה הם התרגלו לחיים שלווים. ואחר כך אמרו, מי ייתן, נחזור למדבר בחזרה למצרים.
זה לא, זה בכלל לא, לא, לא חיסרון שהם לא רצו לחזור. לא היה להם נשמה אלוקית עדיין. עוד לא קיבלו את הנשמה בשעת מתן תורה. מתי הקדוש ברוך הוא הכניס את הנשמה? בשעת מתן תורה. אנוכי השם אלוקיך, ובאנו ובחרת מכל עם ולשון. הם הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא. זה יציאת מצרים. זה יציאת מצרים. זה הדרגה הראשונה של גילוי נקודת היהדות, בלי שינוי פנימי של האדם. אחר כך ספירת תורה. מושכני אחריך. יפה, יפה. זה מושכני, זה מושכני. אנחנו מוכזים אחר במושכני. מושכני. דיברנו על זה לפני כמה שיעורים. לפני כמה, אחד השיעורים דיברנו על זה, מושכני אחרי לך נרוץ. ואז ספירת העומם, ברור המידות. ואז יכול להיות, הביאני, המלך הדרה, ואני בא מעצמי נכנס. נכון, ואז אתה רץ קדם. ואז אני רץ. לפני הקמת המשכן. לפני הקמת המשכן, כאשר נצטרו ועשו לי מקדש, אשר על ידי זה ושרנתי בתוכם, היינו בפנימיותם, היה מניין שני. ולא היה די בחיבה שנתגלתה על ידי המניין בצאתם ממצרים. באותה שעה היה הכרח הודעת החיבה. גילו נקודת היהדות תהיה באופן עמוק הרבה יותר, שתחדור ותשפיע גם בכוחות הפנימיים ושכנתי בתוכם, כדי שיהיו בני ישראל מוכשרים לגילוי בתוכם באופן של ושכנתי. לפני שעם ישראל הקים את המשכן, הקדוש ברוך הוא רק ציווה אותם ושכנתי בתוכם, השם ענה אותם פעם שנייה. פה כבר הם קיבלו את התורה כבר, והשם כבר מצווה עליהם להקים את המשכן, יש להם כבר ציווי, פתאום הם הבינו שהדברים צריכים לחדור כבר בכוחות הפנים. צריך לקחת את הזהב, את הכסף, את הנחושת, להביא את הקדוש ברוך הוא, לא רק מתי שמוצאים אותך ממצרים, לגלות את הקדוש ברוך הוא בזהב, כסף ונחושת, לבנות משכן להשם בחיים האישיים שלך. פתאום הבינו תובנה חדשה, מה זה לגלות את נקודת היהדות. זה על אחרי מתן תורה בציווי הקמת המשכן. שוב, לאחר הדרגה השלישית. לאחר הקמת המשכן, כאשר כבר עסקו בני ישראל בעבודת המשכן, כך נעשו בעצמם משכן להשם. לא רק מצד ושכן. אלא מצד עבודתם הם. אזי בא מניין שלישי. חיבתן של ישראל, נקודת היהדות, מתגלתה גם מצד הכוחות הפנימיים גופה ונזכר לב. ואחרי שהם בנו את המשכן בפועל, ואחרי שהם בעצמם נעשו משכן לקדוש ברוך הוא, אז פה היה עבודה שלמה, עבודה שאדם מביא כסף וזהב שלו, ומבין שהציווי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, זה שהשם צריך לשכון בתוכי. לא כי השם רוצה, אלא אני רוצה שהשם ישרה בתוכי. השראת השכינה נעשתה באופן פנימי, כאן זה גילוי נקודת היהדות באופן מושלם. זאת אומרת, שלושת המניינים האלו זה תהליך של התגלות נקודת היהדות. כלומר, אל תחכה שיתחוקו אותך לפינה ואז תצא כי אני יהודי. תגלה את נקודת היהדות גם מתי שאתה ביום יום תחשוב על זה, תתבונן בזה, וגם שאתה בונה להשם ביזנס מכסף וזהב ונחושת ושכנתי בתוכם. גילוי נקודת היהדות צריך להיות לא רק ששומעים את התורה בהר סיני, לא רק שמקבלים ציווי לבנות משכן, אלא גם שפשוט מחזיקים זהב, כסף ונחושת, שאני חי בבית שלי ושכנתי בתוכם. זה שלימות גילוי נקודת היהדות. לכן היה פעם ראשונה מנו אותם לגלות שיש להם בכלל נקודת היהדות, זה היה ביציאת מצרים. פעם שנייה אמרו להם צריכים להחדיר את זה בתוך הכוחות והכלים, ציוו אותם, נתנו להם את התורה וציוו אותם על בניין המשכן. ופעם שלישית, אחרי שהם בעצמם בנו את המשכן ועשו את הדברים הללו, אז זה גילוי נקודת היהדות באופן מושלם. למה צריך את השש פעמים? עוד שש נימנים היו. השש פעמים אחים היה להם מטרה אחרת, עוד מעט נראה מה היה מטרה. רגע, רגע, עוד מעט נראה. אריאל, אתה רוצה לקרוא וב? על פי זה יובן? על פי זה יובן. על פי זה יובן גם הטעם שהמניין של אחרי הקמת המשכן היה רק באחד ביליאר, וכן הטעם בכך שהוצרח גם אהרון לתלום חלק, ביחד עם משה במניין בני ישראל. החילוק בין ניסן, חודש הגאולה יציאת מצרים, ביליאר, החודש לספירת העומר, ניסן עניינו המשכה מלמעלה למטה, ביליאר העלאה מלמטה למעלה. ועל דרך זה הוא גם החילוק, בין משה לאהרון, ומשה הוא שושבינה דמלכה, הממשיך אלוקות מלמעלה למטה. ואהרון הוא שושבינה דמטרוניתה, והוא המעלה את כנסת ישראל מלמטה למעלה. חודש ניסן זה זמן של התגלות מלמעלה, נגלה עליהם מלך מלכי המלכים. חודש אייר זה זמן של הכנה מצד האדם, ספירת העומר, בירור המידות. אז זה אהרון, מה העבודה של אהרון? כתוב בזוהר, אהרון זה שושבינה דמטרוניתה, הוא זה שמעלה את בני ישראל מלמטה. שרבינו מביא את השכינה מלמעלה, נקרא שושבינין מצד החתן. הוא מוריד את השכינה.
אהרון מכין את עם ישראל, זה חודש אייר. לכן המניין הזה, אמרנו שמה זה גילוי נקודת היהדות בפעם השלישית? שאתה מגלה את זה בשכל שלך, ברגע שלך, מצדך, בעשייה שלך, זה אהרון הכהן. הוא אומר לעם ישראל, רבותיי, הקלה צריכה להגיע לחתן, לא כי החתן קורא לקלה. אני רוצה שאתם בתור קלה תתקרבו לחתן. זה שושינה דמטרוניתא. יש שהחתן מושך את הקלה, מושך אותה. ויש שהחתן אומר לה, כדאי לך, הנה. ויש זמן שהקלה אומרת, אני רוצה להתקרב אליך. זה השלימות של גילוי, זה חודש אייר. לכן תפקדו אותם, משה ואהרון. זה בא מצד בני ישראל. ומאחר שהמניין... מאחר שהמניין של אחרי הקמת המשכן בא כדי לפעול גילוי נקודת היהדות, לא רק מצד נקודה זו גופה, בדרך מלמעלה למטה, אלא גם מצד הכוחות הפנימיים עצמם, בדרך מלמטה למעלה. על כן היה הדבר צריך להתקיים על ידי משה ואהרון יחד, ודווקא באחד החודש השני, כאשר לא רק ההמשכה מלמעלה קיימת, אלא אף העלאה מלמטה. לכן זה קשור לחודש אייר. חודש אייר זה העבודה השנייה, חודש ניסן זה הזמן של התערות הדלילה. חודש אייר זה העבודה השנייה, מהי העבודה השנייה? העלאה מלמטה, לא רק המשכה מלמעלה. לכן המניין הזה היה גם על ידי אהרון ודווקא בחודש השני. זוהי גם השייכות. וזוהי גם השייכות בין פרשת במדבר שהתחלתה היא בציווי שאו את ראש וגומר, ויש לומר ששאו הוא גם מלשון נישואים. ובין ביום חתונתו זה מתן תורה. במתן תורה נפעלו שני עניינים. העליונים ירדו לתחתונים, והתחתונים ירדו לעליונים. וכהכנה לייחוד הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל בשני הקווים, המשכת אור אין סוף בכנסת ישראל והעלאה בכנסת ישראל לאור אין סוף, קוראים בתורה אודות המניין שהיה באחד החודש השני. הבא לאחרי החודש הראשון, גם שחותיו, ונעשה על ידי משה רבינו שושבינה דמלכה, ואהרון שושבינה דמטרוניתא. וזוהי הכנה לייחוד למתן תורה, שעל ידי אורייתא נעשים ישראל בקודש הבריחו כולך. שאלנו בתחילת השיחה, למה פרשת במדבר קוראים לפני מתן תורה? מה זה מתן תורה? מתן תורה זה החתונה בין החתן והכלה. חתונה, יש חתונה, החתונה הנכונה היא שהחתן רוצה לבוא לכלה והכלה רוצה לבוא לחתן. אם זה חתונה שרק החתן רוצה את החתונה או שהכלה רוצה את החתונה, זה לא חתונה אמיתית. חתונה אמיתית ששניהם רוצים לעשות את החיבור והחתונה. לא רק שהחתן רוצה לה, גם שהכלה רוצה. שבועות זה חתונה שלה. אז מכיוון שחג שבועות זה זמן החתונה של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, וחתונה זה שילוב שהעליון, זאת אומרת המשפיע, רוצה להתחבר למקבל, והמקבל רוצה להתחבר למשפיע, וזה הקדוש ברוך הוא זה החתן ואנחנו כנסת ישראל, אז קוראים על מניין בני ישראל בחודש אייר, שזה החודש השני, כי המניין שהיה בחודש השני, הוא מבטא לא שלוקחים אותך בכוח ומגלים אליך נקודת היהדות, לא שמשכנעים אותך בשכנועים שכליים, אלא שאתה לבד לומד, מבין, מתבונן, חש וחושב שאתה רוצה להתקרב. זה העבודה השנייה, זה העבודה של חודש אייר. זה בא על ידי שאדם לומד וחושב ומתבונן. אם האדם לא לומד ולא חושב, אז או שסוחבים אותו שהוא נופל כלפי מטה. אז יש רגעים שהקדוש ברוך הוא עוד פעם מרים אותו ועוד פעם מרים אותו. אבל ברגעים שאדם לומד וחושב ומתבונן, אז הוא מגיע לידי מסקנה שהוא רוצה את זה. הוא רוצה לגלות את נקודת היהדות. הוא רוצה שהיהדות שבו תהיה גלויה ביום יום. אני רוצה שזה יהיה גלוי. שכל הזמן אני אהיה חדור באמונה בשם, יהיה חדור באהבת השם, יהיה חדור בעירת השם. מה אני צריך לעשות? ששת ימים תעבוד ועשית מלאכתך. צריך לעשות את המלאכה שלהם, צריך לעשות מה שיהודי צריך לעשות בעולם, זה התעסקות בעובדין דחול. אבל מכיוון שהוא כבר עובד אחרי לימוד והתבוננות וחשיבה, וכל פעם הוא מעורר את זה מחדש מעצמו, אז החיבור שלו לקדוש ברוך הוא נעשה לא מלמעלה למטה בלבד, אלא גם מלמטה למעלה. זה החיבור המושלם של חתן וכלה, חיבור גם מלמעלה וגם מלמטה. לכן מניין בני ישראל בחודש השני, זה ההכנה לקראת מתן תורה. אנחנו רואים פה את החיבור בין הנשמה והשכל והרגש. הנשמה נמצאת, אבל צריך שאחר כך תרד לשכל, היא תתלבש בשכל, ואחר כך שזה ירד ללב, ושזה ירד ללב שאני ארגיש שזה, וזה תלוי בנו. שהכלה תרצה להתקרב לחתן, החתן יכול עוד פעם לעשות איזה קונץ ועוד קונץ, כל פעם הוא יגרום לה שהיא תתקרב. אבל יש זמן שהוא אומר, או, עכשיו, את תביני את הדברים לכוחות עצמך. הצד האחרון, הכי פנימי,
שהיא רוצה את הקשר גם. בענייננו שהנשמה שלנו בגוף רוצה את החיבור לקדוש ברוך הוא מצידנו. אז אפשר לקבל את התורה שמאוחדים. שמאוחדים, אפשר לקבל את התורה. כן.